אביב חדש במצרים, אחרי שנה של שלטון איסלאמיסטי קיצוני, שוב עולים הכוחות הדמוקרטיים לשלטון. לפני שנה שמחת כשמורסי נבחר. ברור, הוא נבחר בבחירות חופשיות, אבל עכשיו רצון העם הוא לעשות הפיכה צבאית, דמוקרטית, נגד אלה שהוא בחר באופן דמוקרטי. כמה אתה מדבר, אלי? כמה? שלום למר חליל מג'נון, השר המצרי לענייני קונספירציות. השר לענייני קונספירציות ואונס הכתבות הבלונדיניות. זהו, עשיתם את אונס הכתבות הזרות לעניין רשמי? העם המצרי החזק מתנגד לאלימות. מלבד מקרים שבהם אין לו ברירה. מה העם המצרי הצודק אשם שכתבות מגיעות ומסתובבות בכוונה עם כל הסנטר חשוף ועם ג'ינס. האלימות של משטר מורסי בעצם הניע אתכם לעשות הפיכה נוספת. מורסי הכלב הבוגד הוא היה סוכן של המוסד ושל ארצות הברית. אבל זה מה שאמרת על מובארק. מובארק הכלב הבוגד הוא היה סוכן של המוסד ושל ארצות הברית עד שבא מורסי הכלב הבוגד הסוכן של המוסד ושל ארצות הברית והוריד אותו. וואלה, מובארק כבר שנה בכלא ועוד אף אחד לא אנס אותו. לדבר עם מג'די הצינור. ועכשיו סוף סוף הגיע עדלי מנסור. כן. הדאגה היחידה שלנו זה האחים המוסלמים. הם מאוד חזקים, מאוד קיצוניים, כועסים שככה המשטר האסלאמיסטי נפל. אבל אתם הרי תוקפים אותם בסיני. ארגון האחים המוסלמים. אלה אנחנו אוכלים אותם בלי פול. אז למי התכוונת? לאחים המוסלמים שלנו, אובמה והיועצים שלו. ייתכן שהם יעשו עוד הפיכה עממית, ואז העם המצרי הזקוף יוריד את עדלי מנסור, הכלב הבוגד הסוכן של המוסד של ארצות הברית, ויאנוס את הכתבת של ה-CNN. זאת עם הג'ינס. למה תמיד חייבים לאנוס כתבת? אני אמרתי שחייבת להיות כתבת. רגע, רגע, אם עדלי מנסור הוא סוכן של המוסד וארצות הברית, למה שארצות הברית תוריד אותו? כי גם ארצות הברית הם סוכנים של המוסד ושל ארצות הברית. וגם ביבי. אני ראיתי תמונה שלו עם דגל ישראל. הוא ראש ממשלת ישראל. וואלה. כל הזמן הייתה לי תחושה שמשהו אצלו חשוב. אתה יודע שזה נראה שכל האביב הערבי הזה זה לעשות בלגן ולהתפרע ולאנוס כל מה שזז. לא כל מה שזז. לפי החוק במצרים, אם האישה מתה, אפשר גם שש שעות אחרי. השר מג'נון, ספר לנו על תפקיד הרשתות החברתיות בהפגנות בתחריר, האם שוב הייתה זו מהפכת הטוויטר והפייסבוק כמקובל במדינה מפותחת? בוודאי. העם המצרי המצייץ נעזר בטכנולוגיות מתקדמות ועושה רק מהפכה מודרנית. במדינה בשליש מהגברים וחצי מהנשים לא יודעים קרוא וכתוב? אין בעיה, נפתח קורסים לנשים שיבואו ללמוד. אבל... the jeans.